שלום וברכה לכל הצופים היקרים. נמצאים אנחנו בפרשת ויחי. על הפסוק ויחי יעקב וכולי, אומר רש"י פרשה זו סתומה. ההסבר לכך שפרשה זו סתומה, הכוונה שפרשת ויחי ממשיכה כיחידה אחת בתוך הספר תורה יחד עם הפרשה שעברה. בכל הפרשיות אנחנו רואים שיש הפסק, יש הפסק בין הפסקאות, בין פרשה לפרשה. כאן אין הפסק, הכל בא כיחידה אחת. ושואלים רבותינו המפרשים, מדוע באמת הפרשה הזאת היא מחוברת? דרך דרש ראיתי לגאון הרבי דצדקה שהיה אומר, ויחי יעקב, יעקב אשתם יושב באוהלים, יעקב הוא סמל התורה. ויחי יעקב, איך חיים תלמידי חכמים, איך חיים לומדי התורה? פרשה זו סתומה. אי אפשר להבין במלגה זעומה לאברכי הכולל, בדברים פעוטים שמקבלים מהכולל בכסף קטן, ברוך השם מצליחים לפרנס את הבית. למה? יש סייעתא דשמיא, כמו שכתוב על אהרון, שהיה נושא את נושאיו. גם כאן היום הרבי דצדקה, גם פה, התורה הקדושה, היא לוקחת, היא נושאת את נושאיה. והיה מספר הגאון הרב שך, שהיה זוג הורים, שהיה להם לא עלינו ולא עליכם ילד, שהוא לא כל כך נורמלי. והם היו סובלים ממנו, היה עושה להם צרות. הם התפללו שהילד הזה ילך לעולמו. וכשהילד הזה, אחרי שתפילתם נהנתה, הלך לעולמו, לא עבר שבועיים וגם ההורים הלכו לעולמם. הרב שך אמר, מדוע הם הלכו לעולמם? כי כל החיות שלהם הייתה בגלל הילד הזה. אומר הרב שך, התורה היא החיות שלנו. התורה נותנת לנו חיים. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. אם חלילה נקרות את הדבר הזה, נקרות את התורה, אנחנו קורטים את החיים של עצמנו. והיה אומר אותם אלה שוטים שלא מבינים מה ערך התורה ומה החשיבות וגודל לימוד התורה, מבקשים חלילה לאבד תלמידי חכמים, לאבד את התורה הקדושה. הם לא מבינים שהם הורסים והורגים את עצמם, הם הורגים את החיות של עצמם, הם גורמים לעצמם איתה. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים ברוך השם, אנחנו לומדים תורה. כל מי שלומד תורה מובטח לו שיהיה לו חיים, שיהיה לו פרנסה, שיהיה לו הצלחה, שיהיה לו סייעתא דשמיא. בן אדם שהוא אברך ולומד בכולל, בן אדם שעובד כל היום וקובע עתים לתורה בלילה. על ידי שהוא קובע עתים לתורה, הוא נותן שפע ומוריד שפע לעולם, שנותנת לו סייעתא דשמיא בפרנסה, שנותנת לו הצלחה. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים בעזרת השם ללמוד ולשקוד, וכל יום ויום לדעת לנצל את היום ללימוד תורה. לא לפחד, לא לעבוד ימים ולילות, ולא להגיע חלילה לשיעורי תורה מחמת עבודה. אלא לבוא וללמוד בעזרת השם, ולקבוע עתים לתורה כמו שצריך, ובכך נזכה לשפע, ברכה והצלחה, וגם הנשים היקרות, תעמוד על הדבר הזה, לשלוח את הבעלים, לקבוע עתים לתורה, ולא יוותרו להם, וחלילה ישתדלו כמה שפחות לבטל אותם מלימוד, שילכו, שיקבעו עתים לתורה, כי אדם עובד כל היום, לפחות שיהיה לו בעזרת השם את הקטע הרוחני, שעה ביום, שילך ישמע שיעור מתלמידי חכמים, שיעור תורה, שיעשה, שיהיה מחובר לתורה, לא דווקא שיסתכל רק בשיעורים, כי זה דבר מאוד חשוב, אלא גם שילך בעצמו פיזית ללמוד תורה, ובעזרת השם על ידי כך יהיה לו סייעתא דשמיא, ברכה והצלחה, שפע פרנסה וכל טוב, ויוריד בעזרת השם לכל הבית, לכל המציאות הזאת של המשפחה, של חלק המשפחה, יוריד שם שפע גדול, אמן ואמן.